expect the international community to unequivocally condemn this act of savage murder. The terrorist murdered a young family, a mother, a father, a boy of 11, a boy of 4, a baby girl of 4 months. זה אודי, ילדיי, יקיריי, להתראות. ובכל זויס, ובכל זויס, ובכל זויס, שבכל לא ישכחנו, ובכל זויס, שבכל לא ישכחנו, היינו אל תשכחנו. ורואים את ישי הקטן מנסה להעיר את הרב אודי, אבא תקום, אבא תקום. ואנחנו יודעים שהוא רק יקום בתחיית הביתי. אדוני ראש הממשלה, תשים לב כמה העם אוהב את הארץ הזאת. אנחנו באנו מחוץ לארץ בשביל הארץ הזאת. זה ארץ חיינו. אנחנו לא יכולים להיפרד ממנה. אי אפשר להיפרד ממנה. צריך להתגבר עליהם. אנחנו לא טיפשים. אנחנו מבינים אם יש לנו עשר. אנחנו יודעים גם אמריקה תעשה לך משהו. הם רוצחים, אנחנו בונים. אנחנו נבנה את הארץ שלנו. לפעמים קשה להאמין שהיא רק בת 12, תמר פוגל, הנערה שחזרה לפני שבוע לזירת הפיגוע באיתמר, שיושבת כעת שבעה על 2 הוריה ו3 מאחיה, מבקשת הערב לדבר. איזה אבא ואמא הם היו? שהיה הכי חשוב להם האחדות של עם ישראל, שלא יהיה כאילו הרבה סוגים בעם, שכאילו יהיה אחדות ואת כולם יהיו ביחד ולא יהיה מריבות, לא יהיה מכות, לא יהיה... כל הדבר הזה וכל הדברים שקוראים לעם ישראל וזה, זה לא שובר אותנו ואנחנו נמשיך להתיישב בארץ, כאילו זה מה שהם רוצים בעצם, לשבור אותנו, אבל הם לא מצליחים. גם בגירוש אנחנו לא נלחמנו, כאילו, והתקיעות אמרו, כאילו, אנחנו לא רוצים לריב, כאילו, אחרים. בהתנתקות? מה זאת אומרת, הם יצאו מהבית? כן. לפני הגירוש עשינו שלט, כאילו, אם אני רוצה לעשות שלט גדול שכתוב שם, התנערים מהפרקוי, לבשי בגדי תפארתך עמי, כאילו זה אומר שעם ישראל, לא, זה כאילו, זה גם, זה לא ישבור, אנחנו כאילו ממשיכים, אנחנו קמים, אנחנו צומחים, כאילו, ממשיכים לגדול ואנחנו ממשיכים לבנות, להתרחב. התנערי מעפר, קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. התנערי כבר, קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. מה כבר ביקשנו? שדוד בן ישי יבוא, מה זה מסובך? שלא יהיה בלבול. Okay, Melonu, Roye, Shiva, Kiyor, Chalonu, Aishua, we be in
דחי יד מוי וצל צל מוין הוקי מלונו רוי ישיבו להכניחו ולא תצבחו לפניך